סבתא. שלום. אהלן. יואו, זו זו חמודה. חמודה, נכון? חמודה. אוכי, חמודה. יואו. מה זה, מאיפה זה? מהכלבייה. מהכלבייה. אבל איך שהבאתי אותה הביתה, גולדה התחיל להתעטש. יואו. איזה באסה. באסה. לגמרי. אז מה, עכשיו תצטרכי להחזיר אותה? כן. יואו. חמודה. צריך להחזיר אותך. תגידי, אם את חושבת שאני לא קולטת שאת עושה עליי אמבוש? טוב, נו, מה אני אעשה? ראיתי אותה היום וישר חשבתי עלייך. אני לא יכולה לקחת אותה, כי תום יעיף אותי מהבית. בסדר, תגור פה. נו, תראי. לא יכולה, נו. טוב, היא לא יכולה. בוף, נו, תעשי פרצוף נעלב. מה זה בוף? מה זה השם הזה? צריך לקרוא לה ז'קלין.